תזוזי קדימה, טיפה קדימה. יש משימה. קדימה. זהו. רגע, יושב פה שאלתי, נטע חזק מתערב. עוד, נטע, תתקדמו. סדרי את אני ראשונה. ולאחר כך שיוצאים ותפגשי אותו. אני אומרת אופיר. לפי סדר האלפים אלא אדם. אחרי זה תשבי בו ליד, ברור שזאת לא אני. רגע, אז תזוזו לכאן. אני בעין. מה הם צריכים לסדר לפי מה? אני בעין. לילה, יש לך לא. זמן לכף. זה לא סוד. תעשו את זה פשוט כמו כל מי שבאלף לפה. כל מי שבאלף. לא, טל, ואז טליה. לא סבא. אז טל. נוני תזוז שם. רגע. כליל. סידרת? יובל. יובל. כליל. אני אחרונה נראה לי. אני אחרונה. לא. אני. לא, את אחרונה.